עוד הם ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיתה, עם זמזום עוצמתי בתוך המוח ומונים ממני לישון, הם גם עושים לי פה גירוי. שוב ושוב חוזר ונשנה הסוסיתות המטומטמים האלה עם השגיאות כתיב. פה הם עושים לי גירוי, שוב ושוב חוזר ונשנה, וזה לאורך כל השש וחצי שנים שהם מענים אותי, הם עושים לי פה גירוי חוזר ונשנה. גם הייתי מדביק על זה מגנטים עם דבק בניין, ושוטרים שבאו לעצור אותי פעם אחת הם ראו את המגנטים האלה, זה שעשע אותם, וגם שלקחו אותי למעצר במגרש הרוסים, בבית המעצר במגרש הרוסים בירושלים, ששם נתנו לי מכות בזמן שהייתי כבול עם הזיקים, אז גם כן הם ראו את המגנטים, זה גם היה מודבק לראש. אז אני שוכב במיטה, עשיתי חושך, שוכב במיטה, אני מנסה להירדם, הם עושים לי זמזום עוצמתי, ופה שוב ושוב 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 גירוי. עכשיו, לפני שאני קם לעשות את התיעוד, אז אני אומר בקול, אני אומר, עושים לי גירוי במרכז הקרקפת, וזמזומים עוצמתיים בתוך המוח להקלטות שלהם, שהם יפסיקו את הדבר הזה, וממשיכים. אז אני קם ועושה תיעוד בווידאו ומספר על זה. ככה אני עושה בהרבה מקרים, אני קודם כל מדבר להקלטות שלהם, מספר, ורק אחרי זה עושה תיעוד. הם ממשיכים בשלהם גם אחרי זה וגם אחרי זה. כי אין לי כוח כל פעם לקום לטלפון וזה וזה וזה. אז בכל מקרה זה מה שהם עושים, גירוי פה, שוב ושוב, שסוסיתת התרמה, גירוי פה, הם שמו לי איזה משהו, החיות האדם האלה, עושים לי פה שוב ושוב גירוי, בזמן שאני יושן הם עושים לי גם דקירות פה, הרבה פעמים, בנקודה הזאת פה. וזה מה שהם עושים. בהמשך לכל מה שסיפרתי, זמזום עוצמתי בתוך המוח, ממתי שהתעוררתי אתמול עד עכשיו ללא הפסקה, 4:16 בבוקר יום שני, 19 בדצמבר 2022, הם עולים ממני לישון, אני סתם נשאר ער עכשיו, אני רוצה לישון, והם עולים ממני לישון, אני צריך כאילו לחכות עכשיו עד שאני אוכל לישון, עד שהם יועילו ברוב חסדם להנמיך את הזמזום או איזשהו משהו שאני אוכל לישון. ובכל מקרה, בזמן שאני יושן, אז הם מעצימים את הזמזום הזה עוד יותר, ועושים לי כל מיני דברים פוגעניים בתוך המוח. לפעמים הם מעירים אותי בתוך שעה אחת ממתי שנרדמתי, לפעמים 3 שעות, לפעמים 4 שעות. לא נותנים לי לישון, לא 6 שעות ולא 8 שעות. לא בשבתות, לא בחגים ולא בסופי שבוע. כל הזמן עושים לי זמזומים ומונעים ממני שינה, מהירים אותי משינה, ובזמן שאני יושן עושים לי זמזום עוצמתי בתוך המוח ואני לא חולם אף חלום. זה בהמשך לכל מה שסיפרתי בסרטונים הקודמים. אין לי כוח עכשיו לחזור על כל שאר הדברים, כל המוח שלי בזז, אני בקושי יכול לחשוב. אז זה מה שהם עושים בהמשך לכל מה שפירטתי וסיפרתי בסרטונים הקודמים.